עולם של אנשים לא יהירים שרק רוצים למצוא את החיים. עולם של אנשים שלא יודעים מה יש עוד כאן להתחשב אם להיות ולא אחרת ממה שעוד קיים כאן. להתחשב בנתונים ולדעת שלא אתה כאן לחינם. אתה אחד, יחיד, לא מיוחד. אתה אחד מן הרבים, אתה עוד אחד מהכלל, ויש להתחשב בנתון המוגבל. ואם אתה רוצה, אז מה לך לבקש זאת? יש דרכים יותר טובות להשיג, לא על ידי כסף ולא על ידי מכות או חלילה אלימות, אלא בדרכים יותר נעימות, כגון חוכמה, השכל והבנה המתרחש ומה יש להתחשב. וכאשר אתה נמצא שם, אתה יודע מה לך, ואתה נמצא לא בדד אלא מאוחד. עולם של אנשים שמחפשים מכות, עולם של אנשים שמחפשים מה להיות ומה לא להיות, זה בדיה, זה אשליה, זה מגוחך בעיניי. לראות את השני, את הקבוצה, את הסטיגמה המתקבלת בחברה, זה מיותר, זה מה שנותן לאנשים יוזמה ותזה. ואל תגיד לי שאתה לא בעד להיות אחד מהם, או בעצם להיות אחד זה לא אומר להיות בדד, להיות אחד זה להיות אתה. שמח לשתף.